שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נלמד מושג חדש שיקדם אותנו עוד צעד אחד קדימה לקראת דרך נוחה למציאת קבוצה פורסת קטנה ביותר למרחב נתון. אז בואו נצא לדרך. שוב אנחנו ניזכר בכל מה שאנחנו מדברים עליו כרגע. בהינתן מרחב וקטורי V הנוצר סופית, נרצה למצוא קבוצה פורסת קטנה ביותר. ראינו משפט שעזר לנו לעשות את זה. אם יש לי מרחב וקטורי מעל F, יש לי V1, VK ו-W בקטורים, הספן של V1, VK עם W שווה לספן של V1, VK בלי W, אם ורק עם W צירוף לינארי של הוקטורים האחרים. ראינו שתהליך הקטנת קבוצה פורסת באמצעות המשפט הזה עלול להיות תהליך ארוך ומסובך. ולכן, אנחנו נפתח כלים שיקלו על המלאכה. ואת הכלי הראשון אנחנו נכיר היום בשיעור הזה, מושג חדש. אנחנו נראה את המושג ונראה דוגמה. המושג ייקרא מרחב שורות ומרחב עמודות של מטריצה, והנה ההגדרה. יש לי A מטריצה מסדר M על N עם איברים בשדה F. אנחנו נגדיר. מרחב השורות של המטריצה A הוא המרחב הנפרס על ידי שורות A. מסומן, אנחנו מסמנים אותו. רו a והוא תת מרחב של, שימו לב כאן, בואו נסתכל שנייה לפני שאנחנו רואים תת מרחב של מי, המטריצה a היא מסדר M על N. זה אומר שיש לה M שורות, אבל בכל שורה יש N רכיבים, ולכן כל שורה של A נמצאת במרחב FN. אז אם אני עושה את המרחב הנפרס על ידי השורות, אני אקבל תת מרחב של FN. באופן דומה אנחנו יכולים להגדיר מרחב עמודות של מטריצה A, והוא המרחב הנפרס על ידי עמודות A. איך אנחנו נסמן אותו? עמודות באנגלית אומרים column, לכן נסמן אותו כל A. והוא תת מרחב של, הפעם אני בטוחה שלא תתבלבלו, FM. שוב, יש לנו N עמודות, אבל כל עמודה נמצאת ב-FM, ולכן זהו תת מרחב של FM. M. כדאי לשים לב שכל A, מרחב העמודות של A, זה בעצם רו A,T, זה בעצם מרחב השורות של המשוכלפת. אם אני אשחלף את A, העמודות יהפכו לשורות, ואז במקום להסתכל על מרחב עמודות של מטריצה A, אני אוכל להסתכל על מרחב השורות של המטריצה A,T. אז אם כך, מרחב עמודות של איזושהי מטריצה, לצורך העניין A, הוא בעצם מרחב שווה למרחב השורות של מטריצה אחרת, A,T. לכן, אנחנו ננסח משפטים אך ורק למרחב השורות, כי כל מה שקשור למרחב עמודות זה בעצם גם מרחב שורות, פשוט של מטריצה אחרת, אז אין צורך לנסח גם וגם. אז בואו נראה דוגמה. ניקח את המטריצה A ששווה ל-1,2,3,4,5,6. אגב, זוכרים את הדוגמנית שלנו? פה יש לנו שני שליש הדוגמנית, רק שתי השורות הראשונות של הדוגמנית. זו לא הדוגמנית, זה שני שליש שלה. אז בואו נראה, מהו מרחב השורות של A? זה הספן של 1, 2, 3, 4, 5, 6. ואכן, יש לנו שתי שורות, כל שורה, שתי שורות, כל שורה נמצאת ב-R3, ולכן זהו תת מרחב של R3. מהו כל A? זה הספן של העמודות. יש לנו שלוש עמודות שנמצאות ב-R2, ולכן זה הספן של 1, 4, 2, 5, 3, 6 עמודות המטריצה A. שימו לב, כתבתי כאן 1, 4 בצורה של שורה, ולא בצורה של עמודה. זה ממש לא משנה, כי אנחנו נמצאים ב-R2. ב-R2 שורות ועמודות זה אותו דבר, כל עוד שומרים על חוקי הכתיבה. עכשיו נשאל שאלה. האם מינוס 1, 1, 3 שייך לרואו A, כלומר האם זהו וקטור במרחב השורות של A? אני רוצה לדעת. מה אני צריכה לעשות בשביל זה? אני צריכה לכתוב את מינוס 1, 1, 3 כצירוף לינארי של השורות של A. במילים אחרות אנחנו נרצה לפתור את המערכת מינוס 1, 1, 3 שווה לאלפא כפול 1, 2, 3 ועוד ביתא כפול 4, 5, 6. יש לנו כאן שלוש משוואות, כי אנחנו נשווה שלושה רכיבים, עם שני נעלמים, כי יש לי שני וקטורים ויש לי נעלם עבור כל וקטור. אם נקבל פתרון יחיד או אינסוף פתרונות, זה אומר שהצלחנו לכתוב את מינוס אחד, אחד, שלוש כצירוף ליניארי של השורות, ולכן הוא שייך לרואו A. ואם נקבל סתירה, זה אומר, אין פתרון למערכת, הוא לא צירוף ליניארי, הוא לא שייך למרחב השורות. אז בואו נראה מה יוצא לנו במקרה הזה. הנה המשוואות שלנו, רשמתי לעצמי את המשוואות, אלפא ועוד 4 ביטא שווה מינוס 1, שני אלפא ועוד 5 שווה 1, שלוש אלפא ועוד שש, שווה שלוש. נשים במטריצה, נדרג, והנה מה יוצא. קיבלנו במקרה הזה שיש לנו פתרון יחיד, אלפא שווה 3, ביטא שווה מינוס 1. ולכן, מה המסקנה? מינוס 1, 1, 3 שווה לשלוש פעמים הראשון, מינוס 1 פעמים השני, ולכן המסקנה היא שמינוס 1, 1, שלוש שייך לרו A. בואו נשאל שאלה דומה עבור המטריצה עם מרחב העמודות. האם פאי, שורש שלישי של 17 שייך לכל A? האם הוא שייך למרחב העמודות של A? Mm. וקטור לא כל כך סימפטי. אבל אני יודעת מה לעשות בשביל לענות על השאלה. אני צריכה לפתור את המערכת פאי, שורש שלישי של 17 שווה לאלפא כפול 1, 4 ועוד בטא כפול 2, 5 ועוד גמא כפול 3, 6. מה המשוואות שיוצאות כאן? הנה, אלפא ועוד 2 בטא ועוד 3 גמא שווה לפאי, 4 אלפא ועוד 5 בטא ועוד 6 גמא שווה לשורש שלישי של 17. קשה לך? <laughs> קשה גם לי. אלה לא משוואות סימפטיות לפתור בשביל לענות על השאלה האם פאי, שורש שלישי של 17, שייך למרחב העמודות. אבל אנחנו עכשיו נפתח כלים שיעזרו לנו לענות גם על השאלה הזו מבלי לפתור את המשוואות המתבקשות. את זה אנחנו נראה בשיעור הבא. תודה רבה לכם.